תלמידים יקרים, שלום וברכה, היום אנחנו נמצאים ביום רביעי, כ"ח ניסן. אנחנו ממשיכים בהלכה יומית. מצוות עשה קופסא ג' לשבות ממלאכה בראש השנה. באחד לחודש יהיה לכם שבתון, שציוונו לשבות ממלאכה באלף בתשרי. מצוות לא תעשה שין חפבב, שלא לעשות מלאכה בראש השנה. כל מלאכת עבודה לא תעשו, איזה עיר מעשות מלאכה בראש השנה. מצוות עשה קוף עין, לשמוע תקיעת שופר בראש השנה. יום תרועה יהיה לכם, שציוונו לשמוע כל שופר באלף בתשרי. ערב ראש השנה, איזו התרגשות. יום הדין, יום המלאכת השם על עולמו, יום הזיכרון שבו כולנו נזכרים לפני השם, אלף תשרי. ולא הולכים לגן, נכון? גן? מה הקשר לגן? התכוונתי שזה יום טוב כמו שבת, שרק שאפשר להבעיר אש ולבשל, נכון? נכון? זה יום שאסור לעשות בו מלאכה ומצווה לשבות בו. וביום הקדוש הזה יש לנו מצווה מאוד מיוחדת לשמוע את תקיעת השופר. השופר צריך להיות מקרן הכבשים, ושיהיה שלם ולא סדוק ולא קצר יותר מרוחב ידו של התוקע. התוקע מברך בשם כולם, ואנחנו מכוונים לצאת ידי חובה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו לשמוע כל שופר, וצריכים לשמוע לפחות 30 קולות של השופר, שכוללים תקיעה, שברים ותרועה, ונוהגים לתקוע עד 100 קולות כדי להביע את הדבקות במצווה. למחרת, איזו התרגשות! היום, היום השני של ראש השנה, קוראים בתורה על עקדת יצחק, וחוזרים על כל התפילות, ושוב על כל התקיעות. וגם מברכים את כולם שנה, שוב בשנה טובה, נכון? לדעתי, שנה שמתחילה ביומיים של חופש, היא סימן מצוין לשנה מלאת חופשות. מה נאמר על השנה כמו שלנו? ונעבור להלכה יומית, להלכה. מעלת מצוות כיבוד הורים ומורה הורים ומורה עם. אמרו חכמים, גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שבדרך העולם הבן מכבד את אמו יותר מאשר את אביו, ולכן הקדים את החובה לכבד את האב לחובה לכבד את האם. וכן ידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שבדרך העולם הבן ירא מאביו יותר מאשר הוא ירא מאמו, לפיכך הקדים את החובה לירא מהאם לחובה לירא מהאב. גדולה מצוות כיבוד אב ואם, שהרי נצטוו עליה ישראל בעשרת הדיברות, ובזכותה זוכה האדם בעולם הזה לאריכות ימים, ובעולם הבא לעולם שכולו טוב. חידה יומית, אפשר לענות בתגובות לסרטון. מסלול רגיל, למה הקדים הכתוב כיבוד אב, ולמה הקדים יראה לאם? ותיבה לכת, מהי ההוכחה שמצוות כיבוד הורים גדולה? עד כאן, הלכה יומית, ליום. רביעי, ניפגש גם מחר, להתראות.